היום אנחנו בעזרת השם ניתן שאלה. שאלה שבעזרת השם כל אחד מהקהל יכול להעביר אותה הלאה אל כל אחינו בית ישראל. השאלה היא בעצם שאלה ידועה, למה באנו לעולם? כל בן אדם שלא יודע את התשובה לשאלה הזאת, יש מצב שהוא מפספס את חייו עלי אדמות. בן אדם אוכל, שותה, יושן, קם, עובד, מקבל משכורת, מתווכח, רב, חוזר הביתה, אוכל, שותה, נהנה, עושה דברים, חוזר, וכן הלאה וכן הלאה. למה באנו לעולם בצורה של בני אדם? מה אנחנו שונים מבעלי החיים? באיזה זכות יש לנו להרוג את בעלי החיים ולאכול אותם? חשבתם על זה? זה באמת הרבה ארגון של טבעונים. אומרים, מה אתה בא? רוצח פרות. אני רוצה להפליג עוד יותר. על פי המדענים, הם גילו תחקיר שיש רגשות גם בפירות וירקות. אז כשאתה חותך עגבנייה, אתה גם רוצח את העגבנייה. יש רגשות, אפשר למדוד את זה ולבדוק את זה. אז אם נלך עוד יותר, אז אל תאכל פירות, אל תאכל ירקות, אל תאכל דגים, אל תאכל בעלי חיים, אל תאכל כלום. באיזה זכות יש לנו, כביכול, להתנהל ולהנחיל לכל העולם, שזה עולם הדומם, הצומח והחי, את השלטון שלנו עליו? מכיוון שאנחנו יותר חכמים, מכיוון שהם לא יכולים לדבר ואנחנו כן, מה עושה אותנו בתור בני אדם מיוחדים יותר משאר בעלי החיים? אם אדם יחשוב על הדבר הזה ולא יהיה לו תשובות, אז המצב שלו קשה מאוד. אם אתה לא יודע למה באת לעולם, מה אתה שונה מבהמה? הרי בפועל בהמה נהנית יותר. מה רע אם האדם היה נולד בתור חתול, סיים של איזה עשיר? הוא נהנה, מקבל, כל מה שהוא רק רוצה. למה מישהו עשה אותך בתור בן אדם? האם יש הבדל בינך לבין בעל חיים? דבר נוסף, אם אין תכלית לעולם, למה מצטערים ובוכים בשעה שבן אדם נפטר? בן אדם מת, קוברים אותו, אנשים בוכים, מה אתה בוכה? נגמר. למה כשאדם הורג נמלה הוא לא בוכה? מה אתה שונה מכל אדם? מה אתה שונה מכל דבר אחר בעולם? ואדם שהוא יהודי הוא צריך לשאול, למה אני נולדתי יהודי? למה אני נולדתי יהודי שאחוזי האנטישמיות כל כך גוברים בעולם? למה כל כך שונאים אותנו? למה לא נולדתי איזה מקסיקני? 200 מיליון מקסיקנים, מיליארד סינים, יפנים, יש כל כך הרבה אנשים בעולם, למה לא נולדתי כמוהם? מי כיוון אותי שאני אבלד לכאן? אדם שאין לו תשובות לשאלות האלה, המצב שלו קשה, המצב שלו מסוכן. הוא יעבור את כל החיים בעצם בלי יחס לחיים. כי בן אדם שחושב שהחיים הם רק בשביל לאכול ולשתות וליהנות, ושהחיים אין להם ערך עליון, אז הוא לא מתייחס לחיים בתור חיים. הוא מתייחס לחיים בתור משהו אמצעי שעושים קצת, אז בשעה שמגיע לו קצת קשיים בחיים, הוא מתאבד. בשעה שמגיע לו קצת בעיות, הוא בורח מהמציאות. הוא לא מצליח לתפקד. חרב עליו עולמו. אבל אם בן אדם יש לו תשובות לשאלות האלה, אם אתם תרצו תשובות לשאלות האלה, בואו תעקבו, תשמעו, שיעורי תורה, דברי תורה, ותבינו מה בעצם התכלית של העולם, מה אנחנו שונים מכל החי והצומח, באיזה זכות יש לנו לשלוט עליהם ולהנהיג את העולם. אם אתם מעוניינים, בואו, תצטרפו לשיעורים, תכירו את היהדות הפנימית, את האור האלוקי בתורת השם ובמצוות ובמכלול הגלובלי של החיים האמיתיים על פי התורה ורצון השם.